אני בטוח שבשיר הבא על הבובה זהבה אתה תהיה ערמומי בתמימות שלך, ובוודאי תנסה להכניס הרבה מאוד אווירה. תהיה הרבה מאוד אווירה, ויהיה גם הרבה חלומות בלהה של ילד שהחושר מתגנב לחדרו. הבובה זהבה היא איזושהי אמצעי להימלט מהפחד הזה, התמיר שיש לנו כילדים קטנים. אז יש פה הרבה חושך.